מה ששמעו אוזניי בשבוע האחרון, אני לא מאחל לכם לשמוע. ביום שני בצהריים אני מתקשר לבחור פלוני בצפון, והוא בוכה לדמעות מסכן, בחור בן 40, נשוי 20 שנה. ילדים, לא יותר מדי פרטים. בוכה אומר לי, הרב, אני רגע לפני אשים חבל, תציל אותי. מה קרה חיים שלי, מה? אומר, אני ואשתי זוג יוניים, אני ראשון של העיר ראשונה שלי, חיים חיים מאושרים. התחברה לאיזה חברה, תרפא אותה, שיגעה אותה. יש לה כבר ג'וק שבוע וחצי, היא רוצה לחתוך את הנישואים, היא רוצה חלק שני בחיים. אומר הקדוש ברוך הוא, זאת שעכשיו נגררה, היא תענש, היא מסכנה. היא אולי יום אחד תחזור בה, זה יהיה מאוחר אולי, אבל יש אחד שאין לו חלק לעולם הבא, זה זאת שהסית אותה לעזוב את הבית. זה זאת שגרמה לה להגיד לה, בואי נצא, בואי נטייל, בואי תראי עולם. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אם יש אדם שרוצה להתחזק ואתה מפריע לו, תדע לך, אין לך חלק באלוקי ישראל. אתה יכול בשתי מילים, רבי רונן, להפיל אותו. אתה רואה אותו מתחזק, מתקדש, הולך בתי כנסיות, הולכת למדרשייה. היא פתאום באה בשבת הבית אחרי 3 שבועות עם חציות ארוכות. מה שטויות אלה, מה את מקצינה, מה קרה לך, מה אני את חשוכה, טליבנית, מה את משוגעת? זה בטח שאין שם כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רואה את זאת שדיברה? היא לא תראה יום אחד נחת, אני נשבע לך. אני כותב לך את זה בתורה שלי, התורה שלי זה אמת. מסכן, בחור צעיר אצלנו בחדרה. מסכן, בחור צעיר. קיבל דום לב, מצב אנוש בבית חולים בילד יפה. ילד טוב, בא לשיעורי תורה, התחזק. אבא שלו היה מסית אותו די עם התורה. אני שונא את התורה הזאת. אני מאמין באלוהים יותר ממך. פירק את הילד. תראה את הבן דוד שלך. עושה, מוכר, קונה, נותן, חי, שנה וחצי עבר מאז שהוא פירק לו את העולם של התורה. הילד נפל לחבורה של עושה בסמים. השבוע לקח מנת יתר, הוא נמצא במצב אנוש בבית חולים. את העונש של אבא, אבא כבר קיבל כפרה עליכם. תייסת אותו לאן, אומרת התורה? לדבר עבירה? אין יותר סלון ממך בשמיים.